למה ללמוד לתעודת הוראה דווקא בטכניון? בואו ללמוד במקום הכי טוב, מהטובים ביותר, יחד עם הטובים ביותר, ולקדם את החברה בישראל. הלימודים בפקולטה הכינו אותי לא רק להיות מורה טובה, אלא בראש ובראשונה להיות מומחית בתחום ההוראה שלי, ביולוגיה. זה אפילו קידם אותי לרכז את מקצוע המדעים בבית הספר בו לימדתי, לאחר שנתיים בלבד במערכת. קידום שברור לי שלא הייתי מקבלת אלמלא הלימודים המקצועיים בפקולטה והשם של הטכניון שהלך לפניי. הבחירה ללמוד תעודת הוראה בפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון נבעה מהרצון ללמוד מאנשי המקצוע המובילים והמומחים ביותר בהוראת המדע והטכנולוגיה. המוניטין של הפקולטה ושיתופי הפעולה שלה עם מוסדות וגורמי חינוך שונים עזרו לי במציאת עבודה בהוראה במהרה. דרך הפקולטה יצרתי קשרים רבים שעזרו לי להיקלט בתור מורה במגמה איכותית ומובילה בתחום הרובוטיקה החינוכית כבר בתחילת דרכי כמורה. הלימודים בפקולטה מניעים כמיהה ללמידה, חשיבה יצירתית ופיתוח סקרנות, ולכך יש חשיבות רבה הן כחוקרים והן כמורים בהמשך הדרך שעתידים להשתמש בכלים שרכשו ולעודד זאת אצל תלמידיהם. מהפקולטה לחינוך קיבלתי גם הרבה soft skills. אני עובד בסביבה מגוונת עם הרבה צוותים, צוותי חומרה, צוותי תוכנה, צוותי firmware. אני ביום יום מציג בשוטף מה שאני עושה, גם למנהלים, גם למהנדסים, וזה ממש עוזר לי. מה שהפתיע אותי היה שמעבר לרמה האקדמית הכל כך גבוהה, מצאתי כאן פקולטה שאין בה את הדיסטנס בין חברי סגל, מתרגלים וסטודנטים. אווירה שרואים אותך כבן אדם, כחבר לדרך. היחס החם הזה, בשילוב עם אווירה הסטודנטיאלית הצעירה, הופכים כל יום לימודים בפקולטה ליום שאני מחכה לו משבוע לשבוע. שלא תבינו, עובדים קשה. אבל כשנהנים, הקושי נעשה יותר נוח. רוצים תעודת הוראה שנותנת יותר? הצטרפו אלינו בפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון.